היי חמודימוש, היום אני אראה לכם איך עושים לק צבעוני ופנסי מלק שקוף ומאפן וצללית של סקרה. היי! אוקיי, אז מה שצריך לעשות זה פשוט לשים רגע, אני נפתח את הפקק, רגע אוקיי, פתחתי, אני אניח את זה פה, אוקיי, ואני אקח את הצלליטוש, אקח אותה, רגע, זה בתהליכים, לעצור שנייה, תעשי סתם. לא, אוקיי, הצלחתי. ואני בעצם צריכה להכניס את הצללית ללק, אבל בגלל שאני חכמה, מגניבה ומתוחכמת, שהצללית לא תתפזר לי על השולחן פה חס וחלילה, יש לי פה דפדפת חמודה ותמימה. אני אקח דף, ואז אני אגלגל אותו, ואני בעצם אכין. מה אני אכין? אני כזאת מתוחכמת. אוקיי, הכנתי משפך. וואו. אני שמה את זה בלק. רגע, המשפך שמן מדי. אוקיי, אני שמה אותו בלק. אוקיי, רגע. שנייה. רגע. זה בתהליכים. תישארו מרוכזים. אל תלכו לשום מקום. אל תזפזפו. אל תלכו לראות פינס ופר. אוקיי, אני שמתי את המשפך. קצת לא יציב, אבל אוקיי. אוקיי, בלי משפך. אבל זה אחלה רעיון, אז אתם תעשו עם משפך ואני לא עושה עם משפך. אוקיי, אני לוקחת את הלקוש ואת הצלליטוש רגע. ואני מגרדת את זה לתוך עם קיסם כמובן, עם מה חשבתם? פנימה. כנסו חמודים, חמודים, כנסו, כנסו, כנסו. אני הוא טובי דובי, חמודו קצת שמנמן, תמיד עם טובי דובי. שמח כל אני דובי דובי חמוד תשמע מה שאני סוב דובי שמח כל הזמן תמיד דובי שמח כל הזמן. מלא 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 כמו איזה מטורפת חסרת תקנה. תקשיבו, תראו, אפשר לצייר פה גם שזה מפתח את חוש היצירתיות. צייר, היי, אני רבקה שם בדוי, לא? ציירתי כתר, כי אני המלכה. רבקה שם בדוי. אוקיי. בוא נראה מה יצא. אוקיי. רגע, נוצא עוד מה יצא. שימו לב, מהפרופיל. עכשיו, אני אכניס את זה, ואערבב את זה. תתערבב. רגע, הוא עקשן.
אוקיי. עכשיו, בגלל שאני מפחדת לנסות את זה על ציפורניים שלי, אני אנסה את זה על ציפורניים מלאכותיות. כמובן שאפשר לעשות את זה גם עם צבעים אחרים. לדוגמה, לקחנו לק שקוף של שיק וצללית ירוקה וצבענו את זה, והנה התוצאה המדהימה. חס וחלילה זה לא לק של שיק ירוק שקנינו, אלא לק שקוף עם צללית כמובן, וגם קישטנו אותו נורא יפה בנימורים מנומרים, וגם עוד מרקר מצללית ועוד מרקר, וגם לק פוצפוץ. בלק המתפוצץ יש גם סוכריות קפצות וגם כמה קצצות של החמאס. אז לסרטונים נוספים חזרו אלינו. אמא, אני באה לאכול!